פרק כ"ה. גם אלה משלי שלמה אשר העתיקו אנשי חזקיה מלך יהודה. כבוד אלוהים הסתר דבר, וכבוד מלכים חקור דבר. שמיים לרום וארץ לעומק, ולב מלכים אין חקר. הגו שיגים מכסף, ויצא לצורף כלי. הגו רשע לפני מלך, ויקון בצדק כסאו. אל תתהדר לפני מלך, ובמקום גדולים אל תעמוד. כי טוב אמר לך, עלה הנה, מהשפילך לפני נדיב, אשר ראו עיניך. אל תצא לריב מהר, פן מה תעשה באחריתה, בהחלים אותך רעיך. ריבך ריב את רעיך, וסוד אחר אל תגל. פן יחסדך שומע, ודיבתך לא תשוב. תפוחי זהב במשכיות כסף, דבר דבור על אופניו. נזם זהב וחליג חתם, מוכיח חכם על אוזן שומעת. כצינת שלג ביום קציר, ציר נאמן לשולחיו, ונפש אדוניו ישיב. נשיאים ורוח וגשם אין, איש מתהלל במתת שקר. באורך אפיים יפותה קצין, ולשון רכה תשבור גרם. דבש מצאת, אכול דייקה, פן תשבענו והכה אותו. הוקר רגלך מבית רעך, פן ישבעך ושנאך. מפיץ וחרב וחץ שנון, איש עונה ורעהו עד שקר. שן רועה ורגל מועדת, מפתח בוגד ביום צרה. מעדי בגד ביום קרה, חומץ על נטר, ושר בשירים על לב רע. אם רעב שונאך, האכילהו לחם, ואם צמא, השקהו מים. כי גחלים אתה חוטא על ראשו, ואדוני ישלם לך. רוח צפון תחולל גשם, ופנים נזעמים לשון סתר. טוב שבת על פינת גג, מאשת מדיינים ובית חבר. מים קרים על נפש עייפה, ושמועה טובה מארץ מרחק. מעיין נרפס ומקור מושחת, צדיק מת לפני רשע. אכול דבש הרבות לא טוב, וחקר כבודם כבוד. עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצר לרוחו.